נכון? בגלל שאנחנו יכולים לדבר על זכות העובר להישמע וזכותו לחיים בעצם, בוועדות להפסקת הריון. אני ממש הולכת לחזור על הרבה מאוד מהדברים שנאמרו כאן כרגע, כי זה באמת הסקירה המשפטית שאפשר לעשות בנושא הזה. ואנחנו נתחיל. אז קצת ממש רקע מאוד קצר, אז בעצם עד השבוע ה-23 להיריון העובר לא יכול להתקיים מחוץ לרחם האם, וככל שההיריון מתקדם בעצם מעבר לתקופה הזאת, הסיכוי ההישרדות של העובר עולים והסיכון לפגיעה נוירו-התפתחותית יורד. התפתחות העובר וזכויותיו ברחם מעוררות שאלות רבות, אתיות, דתיות, משפטיות, תרבותיות, וסביב השאלות הכרוכות בהפלה היזומה בעצם יש ויכוחים עזים במדינות רבות בעולם, ואפשר לראות את זה ממש בארצות הברית. למשל שם מתנגדי ההפלות טוענים שההפלה היא רצח של יצור אנושי, ועל אף שהעובר גדל ברחם האימא, האם אין זה אומר שהיא זו שיכולה להחליט מה יהיה גורלו. לעומתם, תומכי ההפלות טוענים שיש לאישה זכות על גופה, היא חלה גם בהיריון, והעובר איננו אדם, ולכן יש לה בעצם זכות לבצע את ההפלה. וכמובן יש את אסכולת הביניים שטוענת שבשלבים המוקדמים יותר נכון יותר לבצע את ההפלה, וככל שהרעיון מתקדם כך למעשה העובר צובר זכויות ולכן ההפלה תהיה קשה יותר לאשר. אז הזכות לחיים, ככה קצת באופן כללי על הזכות לחיים, אז אנחנו יודעים שרוב המדינות בעולם מגנות על הזכות לחיים, אבל אף אחת מהן לא מגדירה מה הם חיים או למי נותנים את הזכות הזאת. ומה שכן, מדינות רבות ביססו ביסוד שלהן את הזכות לחיים, למשל, הכרזת העצמאות האמריקאית מבוססת על הזכות לחיים של ג'ון לוק, וכך גם הצהרה בדבר זכויות האדם בצרפת. בישראל אנחנו מכירים בזכות לחיים כזכות עליונה, ואפשר לראות שבשנת 1994 נוסף לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו את המונחים ואת ההכרה בערך האדם ובקדושת החיים. ניתן לראות מהזכות לחיים, בעצם אנחנו גוזרים את החובה לשמר את חיי האדם. וזו התפיסה שמונחת ביסוד האתיקה המשפטית והרפואית. ולנו חשוב לשאול כעת, האם העובר הוא אדם? ואם הוא אדם, בעצם נוכל לדעת האם אנחנו מגנים על הזכות שלו לחיים או לא. אם כן, חוקים רבים משתמשים במונח אדם, אבל שוב, אף אחד לא באמת מגדיר את המילה אדם. ויש כל מיני חוקים שמזכירים את העובר, וחלקם, למשל כמו פקודת הנזיקים, כוללים את המונח עובר בהגדרת המונח ילד, אבל למשל חוק איסור התאבות גנטית מפריד בין המונח אדם ועובר, ולמעשה ככה אנחנו יכולים לראות שאין הוא מתכוון שהעובר הוא אדם. כבוד השופט חיים כהן הסביר כי כבוד העובר הוא לא זר המחוקק, אבל עם זאת הוא לא נכנס בגדרו של כבוד האדם. וככל שהוא מתנגש עם האנטומיה שלהם. יש חוקרי משפט נוספים כמובן שדנו בנושא הזה, ביניהם חוקר יוסי גרין, והוא טוען שהעובר איננו אדם, ולכן הוא לא קשור לזכויות ולחובות. אבל אין זה אומר שאנחנו בכך יכולים להצדיק פגיעה בו, תוך התעלמות מהיותו אישות מתפתחת בעלת פוטנציאל להפוך לאדם. ולכן אנחנו צריכים לשקול להכיר בעובר כאישות עצמאית, כל עוד, ופה הוא מתחבר לשופט חיים כהן, הוא לא מסכן את האם. באשר להפלה, אז בעצם בישראל אנחנו מדברים על הפלה בחוק העונשין. יש לנו, עם זאת, מספר סעיפים, מספר מועט של סעיפים, ומעט מאוד פסקי הדין שדנים בנושא. יכול להיות שזה נובע מהעובדה שבאמת אין איזשהו ויכוח ציבורי נוקב בענייני הפלות בישראל, שלא כמו בארצות הברית, וגם אולי בשל העובדה שהחוק בישראל הוא באמת אחד מהליברליים ביותר, הוא מתיר הפסקת הריון כמעט עד סוף ההריון, ולכן אין כל כך הרבה פסיקה וחקיקה בנושא זה. מעמד העובר, אז ניתן לראות שבישראל, למשל בפסק דין פואד מוסא, אמר השופט כי מקום שהמחוקק סבר שקיימת זכות של העובר, הוא קבע זה מפורש בחוק, ולכן אין צורך לפרש זאת, אין צורך לקרוא לתוך החוק דברים שלא כתובים שם. חוק הכשרות המשפטית מגדיר כי אין לעובר כשרות משפטית לזכויות ולא חובות, וכן הוא לא מגדיר דרישה בחוק שעובר יוולד חי. לעומת זאת, נראה שהמחוקק הישראלי אולי כן התכוון להעניק אישיות משפטית לעובר שנולד חי, כי בחוק העונשין כתוב שוולד ייחשב לאדם רק מרגע שיצא כולו
חי מבית אנימו. אם עברנו את כל הסקירה הזאת והחלטנו בסוף שיש איזה שהן זכויות לעובר, או שהעובר הוא אדם, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מגינים על הזכויות האלו. וכאן נכנס האפוטרופוס. למעשה, הסיבה למנות אותו זה כדי להגן על זכויות העובר בלבד. שכן, לעתים יכול להיות מנוגדות לזכויות ההורים. ולכן אנחנו צריכים מישהו שיש מישהו שידבר ויגיד את שיש לעשות עם העובר. ובחוק אנחנו רואים שאין הכרח, כי האפוטרופוס יהיה ההורים שלו, לא רק שאין הכרח, הוא גם יכול להיות לפעמים לא נרצה שזה יהיה ההורים שלו. בית המשפט הכיר באפשרויות למנות אפוטרופוס לעובר עבור תפקידים מסוימים, למשל, מתן מזונות או ירושה, דברים כאלה, אבל יש גם פסיקות אחרות שהוא קבע כי אין מקום למנות אפוטרופוס לעובר, למשל, בוועדות להפסקת הריון. אז קצת סקירה של חוק העונשין, באמת זה החוק שדן בהפלה בישראל, ואפשר לראות באופן מאוד מאוד ברור שהוא אוסר על הפלה בישראל. אבל החוק מעניק עונש קל במידה רבה לשאר מדינות עולם, כמו ששם יש למשל עונש רצח על הפלה, אבל עם זאת, באופן חד משמעי החוק אוסר זאת. מה שכן, סעיף 314 סותר קצת את סעיף 313, והוא מוציא מהחוק, מחריג מהחוק רופאים, רופא נשים. אשר מתעסקים בהפלות, בתנאי שהם עומדים בתנאים היחסית מקלים של החוק, שזה נעשה במוסד רפואי מוכר, ושניתן אישור בהתאם לסעיף 316. סעיף 316, נדבר עליו עוד שנייה, אבל זה עניין הוועדה. אז הוועדות להפסקת הריון בעצם מוקמות מכוחו של סעיף 315 לחוק העונשין, והן מגדירות מי יישב בוועדה, רופאים גניקולוגיים, מומחים ברפואה פנימית, פסיכיאטריה, עובד סוציאלי, אחת מהן לפחות תהיה אישה. ומעבר לוועדות הרגילות, יש לנו גם ועדות על-אזוריות להפסקת הריון, שאישה מעוניינת להפסיק הריונה כאשר העובר נחשב בר חיות. נדרש איזשהו אישור של ועדה מיוחדת. יש 13 ועדות על-אזוריות בארץ, ולהן יש מנדט לקבוע הפסקת הריון רק במצב של ודאות של למעלה מ-30%. תזכרו את הנתונות. עכשיו, סעיף 316 בעצם מגדיר לנו רשימה סגורה של מצבים בהם ניתן לאשר הפלה, למשל גיל האישה, גילוי עריות, העובר בעל מום מסוים. הוא מגדיר לנו כי האישה חייבת להבין את הסיכונים הגופניים והנפשיים הכרוכים בהפסקת הריון ולתת את הסכמתה המודעת להפסקתו. הוועדה לא תסרב לתת אישור יותר אם נתנה לאישה את ההזדמנות להופיע בפניה, והאישור יהיה בכתב. אנחנו בעצם אז נעבור להבלה בעובר. ברגע שעובר בעצם נולד והופך לילד או תינוק, אז המשפט הישראלי כן מכיר בזכויות שלו לתבוע בעבור נזקים שנגרמו לו לכשהיה בבטן. יש לנו את הסוג הראשון, זה תביעות פיצויים בגין מעשה הבלה או תקיפה של עובר כשהיה בבטן. הסוג השני, תביעות הנזקים שנגרמו לעובר בגין רשלנות רפואית. והשלישי, כל אדם בהבלה. שעל זה אני ארחיב טיפונת, מקרים של אי מניעת הריון מלכתחילה עקב ייעוץ גנטי לקוי או אי גילוי מומים. אז פסק דין זלצב בעצם מדבר על זה, טוב מותי מחיי, כמו שמוזכר, השופט ברק אומר שאין לו לקטין כל זכות לאי חיים, כלומר הוא לא יכול להגיד היה טוב לולי האתיקה. בעוד השופטת בן פורט מתחילה קצת להשתכנע ואומרת שיש מקרים שניתן להגיד שטוב היה לאדם פלולי לולי נולד, אך זה מוגדר למקרים מאוד מאוד חריגים ומאוד מאוד נדירים, ואין לנו להשתמש בזה בכל שלב בו יש מומים קטנים או מעוטים או מומים שאפשר לחיות איתם, שכן זה נוגד את תקנת הציבור ואת עקרון קדושת החיים.